שלום, שמי טליה פסטרנק נוימן. אני יועצת הורית ויועצת חינוכית בגני ילדים. בתור יועצת הורית אני פוגשת הורים ועוזרת להם להתמודד עם כל מיני קשיים שעולים בזמן גידול הילדים שלהם. הרבה הורים חוזרים שוב ושוב על השאלה מה עושים ואיך מתמודדים עם כל הנושא הזה של גמילה מטיטולים. בסרטון הקודם קישרתי את שאלת האיך לשאלת המתי. ואמרתי שבעצם חשוב לחפש את הבשלות הרגשית של הילד. כשילד בשל רגשית, תהליך הזה עובר בקלות. הפעם נדבר על הדרך בה נדע מתי הילד בשל רגשית. לצורך כך נדרשת איזושהי הכנה מוקדמת. השלב הראשון הוא ליצור מודעות אצל הילד, לבדוק אם הילד בכלל מתעניין בנושא. אפשר להביא, רצוי אפילו, להביא סיר הביתה. סיר פשוט, לא סיר מנגן, לא סיר אסלה, סיר פשוט של פעם, להניח אותו בחדר השירותים. ובזמן שהילד כמובן נמצא, להושיב על הסיר בובה או דובי. ולעשות מין משחק דמיוני כזה, הבובה עושה פיפי בסיר, אנחנו שופכים את הפיפי קצת מים לשירותים, הילד מוריד את המים, איזה יופי, מחיאות כפיים, הבובה עשתה פיפי בסיר. האם הילד מגלה עניין? האם הוא חוזר על המשחק הזה שוב ושוב בלעדינו? האם הוא בכלל נמצא איתנו שהוא כבר הלך למשחק אחר? האם הוא הופך את הסיר לכובע? או שהסיר באמת מעניין אותו, והוא לפעמים מתיישב עליו עם הבגדים, ולפעמים הבדובי יושב עליו. האם הוא אומר שהוא עושה את הצרכים בטיטול? האם הוא אומר פיפי, קקי בזמנים המתאימים? האם הוא מבקש סיפור מתוך כל הספרים שיש לו בנושא של גמילה מטיטולים? אלה סימנים מוקדמים לכך יכול להיות שזה מעניין את הילד, שהנושא הזה של גמילה מטיטולים מעניין את הילד. זה בעצם השלב הראשון, לראות אם יש איזושהי מודעות, אם יש איזשהו עניין. השלב הבא, שהוא השלב הכי חשוב, הוא להתיידד עם הסיר או האסלה. להתיידד עם הסיר או האסלה פירושו להציע לילד לשבת על הסיר או האסלה, לבחירתו. הילד בוחר איפה הוא רוצה לשבת, על הסיר או האסלה, ודרך אגב רצוי מאוד שהסיר יהיה תמיד בחדר השירותים, לא בסלון, לא באמבטיה, באמבטיה זה בסדר, לא בחדר שינה, לא במטבח, כדי לקשר בין עשיית הצרכים לסיר, לאסלה כמובן, ולהציע. אתה רוצה לשבת על הסיר? שימו לב לשאלה שלי. אתה רוצה לשבת? לא האם אתה רוצה לעשות פיפי. אתה רוצה לשבת? רק לשבת. כי מה אמרנו? המטרה היא להתיידד. להתיידד עם הרעיון הזה שבך יש סיר ויושבים עליו. הוא יכול לשבת עם הבגדים. הוא יכול לשבת רק עם הטיטול. הוא יכול לשבת בלי טיטול ולא לעשות כלום, והכל בסדר. השאלה אם הוא רוצה לשבת. שימו לב, יש כאן מכשלה. כשאנחנו שואלים, מציעים את לילד לשבת על הסיר, אנחנו צריכים לשים לב שהילד לא עסוק באיזשהו משחק כלשהו, כיוון שאם הוא יהיה עסוק, הוא בעצם יהיה לו קשה לוותר על המשחק לטובת הסיר. רצוי להציע במעברים, לפני כשמגיעים הביתה, לפני שיוצאים מהבית, לפני שהולכים להתרחץ, כשילד לא עסוק. כמו כן, חשוב מאוד שלא לשכנע את הילד. לא לשכנע את הילד זה אומר לא לשאת ולתת, לא לתת לו פרסים, לא לשכנע אותו לשבת, לא לפתוח את ברז המים, לא לספר לו סיפור כשיושב בשירותים, פשוט להציע לו. רוצה? ישב. לא רוצה? לא צריך. למה? כדי לא להיכנס איתו למאבקי כוחות שרק ייצרו התנגדות. להציע. להציע פעמיים בשעות אחר הצהריים, לא יותר מזה. ירצה, תזכרו, ירצה, ישב. לא ירצה, לא ישב. ישב בפעם הבאה. נתייחס לדברים בצורה עניינית. הרעיון הוא שככל שהילד יתרגל יום אחרי יום אחרי יום לשבת על הסיר, באיזשהו שלב הוא ירגיש בטוח.
באיזשהו שלב הוא ירגיש מספיק נינוח, מספיק רגוע, ואז יום אחד הוא יעשה פיפי. זה השלב החשוב ביותר, להתיידד עם עשיית, להתיידד עם הסיר, להתיידד עם הרעיון הזה שיושבים על הסיר. כשהילד ישב מספיק פעמים על הסיר, יגיע הרגע שהוא יושב על הסיר כמו שאני יושבת על כיסא. הוא ירגיש נינוח, הוא ירגיש רגוע, ואז הוא יהיה מוכן גם להוציא את הצרכים. בעצם אז הוא יהיה בשל רגשית. וכאן מצטרפת עוד שאלה קטנה שחייבים לענות עליה. האם זה הזמן המתאים להוריד את הטיטול? עדיין לא. עדיין לא. הזמן המתאים להיפרד מהטיטול הוא כשהילד כבר עושה פיפי או קקי בסיר, כפי שאנחנו מבוגרים עושים, באופן קבוע, באופן רגיל, ולא פעם ב. שיהיה בהצלחה, ואם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי.